שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. לפני שאנחנו בכלל מתחילים לעשות תשובה, הצד הראשון של תשובה זה מה? זה עזיבת החטא. חרות וקבלה לא עושים. אבל לפני שאנחנו עוזבים את החטא, לפני שאנחנו ניגשים לימים האלו, מה אנחנו צריכים לדעת? שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. וכן, אנחנו יכולים לעזוב את החטא. אנחנו יכולים, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה לתת לנו. הוא רוצה שנחזור אליו. הקדוש ברוך הוא רק רוצה להיטיב לנו. אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והוא רוצה לתת לנו, ויש לו אהבה, רק אהבה, אהבה, אהבה. הוא רוצה לאהוב אותנו יותר ויותר ויותר. אז בואו נקום כולם יחד ונשיר. הקדוש ברוך הוא שאוהב.